לביק, בואי נבוא. אני אפתח לך כל דלת ואנגן, נגן, נגן, נגן לך איזה שיר, אביא לך זהו פרחים. אני אתן, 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 אתן לך להוביל עלה ואותך הביתה. הוא אמן, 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 אמן ואשאר, אשאר איתך ללילה. אצייר לך חיים טובים ותעכב על דמותך בשלל צבעי זוהר יפים, אצבע את שערך בציור יהיה נעים וקל להקשיב לצליל קולך. וגם אני אהיה לי שם מחזר אחר ליבך, ומדי בוקר אגיש די ופרי למיטתך, אקנה לך ציפור שיפה שתשאיר לך בחדרך.